מי אמר שרק הדוד שלך יהיה אקדמאי חשוב במשפחה? טוב, זה רק הפרסום הראשון שלו. כן. לא אחרון. תודה. פורש נחמד. לא רע. כמעט טעים. אבל אפילו הגויות שבישלו בבתים של יהודים ידעו שבורשט חייב להיות חמוץ ורק קצת מתוק. ובשום אופן לא מתוק וקצת חמוץ. כמו אצל פולנים ששופכים לכל דבר סוכר בלי שום היגיון. אפילו את אחריהם הם הורגים עם ריבה. נרים כוסית לכבוד הספר שיצא לאור. בשעה טובה. בהצלחה.